פארק קנדה. גזעים, חלק בוערים, חלק לא, העצים לא שרופים. האש לא הגיע לפה בצורה ענקית, אבל משום מה גזעים ככה, רק הגזעים בוערים. העץ חי. אין שיחים מסביב. גזע אחד כן, גזע אחד לא, גזע אחד כן, גזעים לא, גזע כן. מעניין איך האש ככה התפשטה לה. זה תעלומה. תעלומה רצינית. סלקציה בין העצים. מעניין מאוד. זה מעניין.